שלום חברים, היום אנחנו נזקק ברנדי ענבים או אודיבי במילים אחרות. את הברנדי בדרך כלל עושים דווקא מהיין, זאת אומרת מציסים לצורך הזיקוק, עושים יין ומזקקים אותו. אבל מה שאתם רואים מולכם במצלמה זה לא בדיוק נטו יין. יש לנו פה משקעים של יין, זה אומר שבכל תהליך של הכנת יין, אחרי שהתסיסה הסתיימה, אנחנו עושים סינון ראשון, ולמטה, בתחתית של מיכלי תסיסה, יש לנו הרבה מאוד משקעים, שהם קודם כל עקורים, הם לא צלולים כמו יין, ואף פעם לא היו צלולים, שמרים, ועוד דברים אחרים מהקליפות וכל השאר מה שאתם רוצים. אם אנחנו נסנן את זה, את הקליפות וכל השאר, ועדיין היו משקעים למטה, ואפילו אחרי שנסנן פעם ראשונה, אנחנו גם נצטרך עוד פעם לעשות סינון ועוד יהיו משקיעים, תלוי מהזן. דרך אגב, אצלי דוגמה פיניאס ויין שלי, ביין מרלו יש יותר משקעים מקברנה סוביניון, אבל זה מאוד אישי וגם תלוי מאיפה קניתם, איך קניתם, מה עשיתם. לא ניכנס לזה עכשיו. השנה קניתי 50 קילוגרם של ענבים קברנה סוביניון ועשיתי יין. את המשקעים שלי אתם יכולים לראות בשני הצנצנות האלו. יש פה בערך 3 ליטר וקצת, ובאמת מאוד חבל לזרוק את זה, כי זה כמו יין, רק ברור שלא בדיוק. אם אמרנו ש-150 קילו שלי אני קיבלתי רק את הכמות הקטנה הזאת, אז מה יש לנו לפנינו, שזה כמעט 60 ליטר של משקעים. יש לי חבר שעושה יין יותר רציני ממני, ואם פה אנחנו מדברים על 50 קילו, אז פה אנחנו כבר מדברים על משקעים מ-1,000 קילו. כן, טון של ענבים. וככה זה, 60 ליטר שאפשר לזקק ולא לזרוק. אני בטוח שהרבה מזקקות בקשר עם האקווים, שנשארים להם הרבה שאריות של המשקעים מהיין שלהם, והם באיזושהי צורה משיגים את זה ומזקקים. וככה יש לנו גם ברנדי ענבים וגם אודיבי שנעשה גם משקעים. ברור שאפשר לעשות את זה גם מיין, אבל זה כבר רמה אחרת. אני לא אומר שיצא פה דברים לא טובים, חס וחלילה. דברים אחרים זה בוודאי, כי יש פה גם שמרים בפנים ועוד כל מיני חומרים, לא נטו ענבים, ויין ומיץ, אבל עדיין. בואו נראה איך זה נראה מקרוב. כל זה אני הולך לזקק ביחד. יש לי שני מיכלים, מיכל ישן של 25 ליטר והמיכל החדש אוניברסלי 50 ליטר. אני אחלק את זה ל-45 בין המיכל של 50 וקרוב ל-20 ליטר ייכנס למיכל השני. אז נוכל ככה מהר מאוד לגמור עם זיקוק ראשון, וכמובן אני אשתמש ברשת נחושת בזיקוק ראשון ובשני עם מערכת הצלחות שלי. בבקבוקים הגדולים קשה קצת לראות, ופה אנחנו נוכל לראות את זה בדיוק. הנה שימו לב, החלק הזה זה בדיוק המשקעים, וזה כבר יין, נטר יין. בצנצנת השנייה הרבבתי את הטיפה מתי ששמתי על השולחן. הנה, כל זה משקעים, פה כבר מתחיל להיראות גם יין. פה בצנצנת הגדולה יש פה ממש קצת משקעים, כי היה מיכל מאוד גדול של אותם משקעים, וזה החלק כנראה הראשון שלקחנו מלמעלה. זאת אומרת, כל כולו הוא יין. במקרה הזה יין רק למעלה, עד לפה זה משקעים. ובצנצנת השלישית, מפה רואים טוב, הנה תראו, עד לפה משקעים, כל זה גם יין. זאת אומרת, יש פה לא מעט יין לזיקוק. ברוך השם הגענו לשלב זיקוק, מילאתי את כל הבקבוקים, שלושת הבקבוקים הגדולים והשניים הקטנים. יש לי פה בערך 20 ליטר מיץ, דווקא שמתי לי פה רק את המיץ, מה שראיתם, בלי משקעים. אני חושב אולי צריך לעשות הפוך, כי האש פחות רגישה מבחינת נגיעה וזה, כי היה אפשר לשחק. לא רציתי פשוט לערבב פה כל פעם, ראיתם את המערבל שלי. וגם פה נסתכל, אתם רואים המצב, כן, אלה ממש משקעים פה, כל המשקעים, רוב המשקעים,
יש פה באזור 40 ליטר. כן, אנחנו בקיצור נמצאים ב-60 ליטר, כמו שאמרנו, של משקעים ויין ביחד. נראה כמה אצלנו. מכל זה, תכף אני ארכיב את המזקיקות, אבל בעיקרון אנחנו מזקיקים ככה, פה אני אשים שני צינורות מלאים ברשת נחושת, גם זאת, הנה, כמו לדוגמה זאת, שקניתי אצל ארץ, וגם את הסוג השני שהבאתי מרוסיה. אז יש פה, כל אחד יש שלושה כאלו, אוקיי, רשתות, שלושה זה שישה סך הכל, ופה במזקיקה אני גם ארכיב בעלייה רשתות. הנה יש לי את הברזל הזה, אוקיי, זה הצינור שהוא קרוב לחצי מטר, וגם אני מעלה אותו עם אלו, הם ממש חדשים, פעם ראשונה אני משמש בהם, טיפלתי בהם קודם, אוקיי, בישלתי אותם במלח לימון, אחרי זה קצת סודר כדי לבטל, כדי קצת לנקות מריח, כי בהתחלה יש ריח של מפעל, חשוב לעשות את זה חבר'ה, אל תזלזלו בזה, ממש נחושת מגיעה מסריחה ברמות. אוקיי, מרכיבים מזקיקות כי כבר הכל מתחמם, שאני לא אפספס. אוקיי, המצב ביניים הוא כזה שפתאום מתחיל לצאת עשן, לדעתי אני צרחתי טיפה את הגוף חימום שלי, זאת אומרת הוא קצת נדבקו שם משקעים. יש איזה ריח מעושן טיפה, אני מקווה שלא יפגע כל כך בתזקיק, כי אם זה יישרף, לצאת מזה אי אפשר כמעט. אפילו זיקוק שני שלישי זה כבר ממש. אז אני קודם כל הורדתי את האחוזים שלי, אני ב-60% מ-3 קילוואט, וגם הרכבתי את המערבל שלי, אתם ראיתם בסרטון, היה גם בטכלינק לפני, ומדי פעם אני ככה מערבב, עוד לא הגעתי להרתיחה, זה רק מתחמם. המצב גם, תכף אני גם אגיע, זהו, ביטלתי את המזקיקה הזאת, 40 ליטר נשארים פה להתקרר, ואחרי זה נראה, או שאני אדולל אותם בחצי, אזקק פעמיים, או שכולי אני אזקק פה, וואי, מה זה טרטור. אבל פה אנחנו כבר בשלב הזיקוק, יפה, בוא נראה. וסגרתי פה, ככה זה נראה, עוד 20 ליטר אנחנו נזקק, וזה אנחנו נשאיר בעצם הבאים. אוקיי, חברים, בתום הסיום, כמו שאמרנו, נשרף לי, עצרתי הכל, חיכיתי בערך 24 שעות כי לא יכולתי לפרק את המיכל. כרגע הורדתי את כל החלק הנוזלי שהיה למעלה, הנה הוא פה. כן, אני עומד פה על הכיסא, גבוה קצת. Okay, כן, פה יש כמעט 20 ליטר, כן, ועוד פה קצת שאני אוכל למלא את המיכל עם חלק הנוזלי לגמרי, וזה המצב בתוך המיכל. תכלס, זוועה, שימו לב, כן, על הדפנות פה של המיכל, תראו, זה ממש כאילו, בואו ננסה, אוקיי, שימו לב, זה ממש גושים כאלו, אוקיי, חומר כמו חול בערך, סבבה, ואז גם בפנים, אם נסתכל, תראו, כל זה כזה דבר, אוקיי, בפנים אני מרגיש גוף חימום שהוא קצת נשרב. קיצור, לא ניתן לסנן עם הצינור פה ניסיתי, אני יכול לשפוך את זה לאנשהו ואז לזקק. המסקנה סופית, חייבים לערבל פה, צריכים לערבב כל הזמן או דאבל ג'ק, דפנות כפולות, כדי לזקק את זה. בינתיים זה המצב, אני אזקק את החלק השני, יש לו קצת ריח של שרוף, נראה מה יקבל, מה יתקבל אחרי זיקוק ראשון שלו. אם יהיה לא נורא, אז אני אחבר את שני חלקים, וסך הכל 40 ליטר של יין זיקקנו. את זה אני כנראה אזרוק, אני פשוט לא רוצה להתעסק עם זה. פשוט לא בא לי כרגע. נשרף, ריח, פעם הבא. הנה זה המצב של הגוף חימום, תראו. אוקיי, כל זה נשרף.
איך אני ידעתי, אנשים שואלים שיש את השריפה, פשוט יצא עשן, כאב וריח כמובן, מאושן, כמו בוויסקי תכלס, יש לי עכשיו בכל הדירה, אני חושב. אוקיי, אם ננסה לנקל, טוב, אני חושב שלא תהיה בעיה. נראה שזה מתקלף. גוף חימום, ציפוי, טפלון, אני חושב שזה גם עזר. נבדוק. הנה ננסה לראות שקודם כל חלקים, הנה אני אפילו משפשף עם הידיים, זה כבר ירד במים חמים לדעתי יותר מוצלח, פה קצת טיפה יותר, מקסימום אני אקח חומצה, מלח לימון, יכול לעזור, ולא נראה לי שתהיה איזושהי בעיה, פה בכלל הכל יורד, אוקיי, רק ניקוי קצת, נעדכן. אחרי זיקוק של החלק הנוזלי ומיכל שלא נשרף, קיבלנו קרוב ל-4.5 ליטר, תראו טמפרטורה 13 מעלות כי התזקיק היה בחוץ, ואלכוהוליות, יש לנו פה, הנה, 50-40, 47, ובחישוב לדיוק זה 49, אך זה אלכוהול. נעבור לזיקוק של נגלה שהצלתי אותה, היא קצת שרופה, עם ריח של ככה מיושן, ונעשה, זיקוק עדיין, ונזקק שני חלקים בנפרד. אין מה לעשות, מה שקרה קרה. יש לנו בדיוק עד סוף המיכל, 25 ליטר, שאני לא יכול לזקק במיכל 25 ליטרים, אבל אני אעריך, עושים את זה מאוד קל, זה בסרטון נפרד, הנה תראו פה למעלה, יש לינק, בסך הכל זה אפשרי, בהחלט. הנה חלק השרוף שלנו, בדיוק אני רקנתי את המיכל, תכף נראה מה יש בפנים, אז יש לנו פה עניין, איפה אתה? אוקיי, יש פה 45. הנה זה 60-50, אתם רואים? 45 ופה יש 50 ליטר וחצי 50, כמה יש פה 4 ומשהו, 45. נזקק, ונראה נבדוק, כמו שאמרתי, כנראה לא נוכל להתפטר מריח השרוף, אבל נבדוק, אוקיי? בואו נראה מה יש בפנים. אוקיי, הנה מיכל שלנו, ונשאר פה. ממש תראו, חתיכות, לדעתי זה מה שנשרף בזיקוק הזה, אבל לא בדיוק נשרף כמו שאז, וגם ג'יפה, כמעט ג'יפה, הייתי צריך לסנן בשביל להוריד את ה... אוקיי. אנחנו בזיקוק שני. אוקיי, שתי משאבות. פה במיכל כרגע 50 מעלות טמפרטורה, פה למעלה 77.8. מה אני בא להגיד? קמתי מיד אחרי לקיחת ראש חלק מהתזקיק לקחתי, מתישהו בשפע נגיד 80 ופלוס אחוזי אלכוהול, לא מריחים ולא מרגישים כלום, אחרי דילול יש בא כזה ריח, אפשר להגיד, של השן, השן אבל לא כמו סיגרת, אבל מה שנקרא, לא אחד הנעימים, אחרי זה הוא איכשהו נעלם. התזקיק עצמו, אין בו שום ריח, אני לפחות לא הרגשתי לא ריח לטעם של השן, משהו כזה, מאוד מתקתק, מאוד טוב, זה לב מן הלב, תמיד מאוד מוצלח, הנה עבודה על הצלחות. טוב, אני חושב אין מה פה לצלם, יותר מדי אני זקק גם את החלק שהצליח, וניפגש בדילול טעימות. והנה, ההרפתקה שלנו הגיעה לסיומה, מולנו שני תזקיקים, חלק הראשון שנשרף, וחלק השני שזיקקתי בהצלחה. שני הכוסות, זה כבר מזמן זוקק, וזה לפני כמה ימים, סך הכל זה אומר שאני עוד אחכה לחיתון ולהתפתחות שלו, אבל בעיקרון כבר ניתן להגיד דעה. טוב, נעשה עכשיו כמובן טעימה,
אני אגיד מה שאני חושב, וזהו. אז בואו נתחיל משרוף, או שלא, דווקא יכול להיות דומיננטי, נתחיל מזה שלא נשרף. כמו שאמרתי, יש לו עוד להתיישן, ריח לא הכי פירותי בעולם, יש משהו כזה שמפריע לי קצת, אבל כן, הוא לכיוון ברנדי ענבים, יש גם משהו מזה. טוב, לחיים, ברוך אתה אדוני אלוהינו, שהכל נהיה בדברו. תסקיק עדיין צעיר, מורגשת קצת, כן, מורגשת קצת לא חריפות, אלא יש לו עוד להתיישן. אני חושב, אם לעשן אותו בעץ, יכול לצאת משהו יחסית טוב, אבל בינתיים לא הייתי אומר שזה להיט. נחמד, אבל לא להיט. טוב, עכשיו מיושן, עם עין, ישר ריח. מרגישים של עשן. שמריחים יותר ויותר, קצת פחות דווקא הורגש. לחיים. בטעם גם הורגש. שעדה מיושן. דווקא רך. כבר תישן הרבה. בצנצנת. לדעתי זה כמעט חודשיים. מעניין, אתם יודעים, מעניין, אם להוסיף עץ, בכלל יכול להיות משהו מעניין. אני אנסה ניסוי. טוב, נו, מה נגיד, הריח והטעם לא ניתן לבטל כמעט, רק לעשות תהליך רקטיפיקציה, לקבל כואל. בכל מקרה, אפילו שאם אני אפילו אעשה זיקוק שלישי, זה עדיין הופיע. עדיף לא להגיע למצבים כאלו. הוא, כמו שאמרתי, צריך עוד להתיישן. בסך הכל, תוצאה פה בצנצנת 3 ליטר ופה בצנצנת 3 ליטר, ואתם ראיתם כמה היה משקעים בסך הכל. נחמד, נחמד, אפשר להתקרב, אני, היו לי ניסיונות להגיע למשקעות טובים, ואחרי שונת באמת ניתן להגיע לכיוון הברנדי. כמובן שמאוד מאוד חשוב חומר גלם שאתם מקבלים שלכם, או מישהו שנותן אלה משקעים האלו, גם איזה זן היין, איזה שמרים השתמשו. קיצור, הכל הכל משפיע בסוף לטעם. ובזה אפשר לסיים. כמו שאתם יודעים, ערוץ הגיע ל-1000 מקוטבים, ונפתחו לי אופציות חדשות, אחת מהם זה קומיוניטי, זה טאב, איפה שמערוץ וידאו, פלייליסט, כל השאר. שם אני אפרסם כל מיני הודעות, אתם לא תראו בין את הפרסומות על הוידאים שלי. אלה דברים שאני ממש רוצה להודיע, זה במקום או בנוסף יותר נכון להגיד לפייסבוק. אז תירשמו לערוץ משקיע לחיים ביוטיוב, משקיע לחיים בפייסבוק, וקבוצה שלנו הכנת אלכוהול ביתי, אלכוהול ישראלי בפייסבוק. תודה לכם ולהתראות. ביי ביי.